אני לא שומעת. כמה זמן חימום? כמה זמן מגיע לפני הבחירות שלה? אני רוצה ככה להגיד משהו. כל השני מבקש מלכות לבוא לעבור תשתמור להביא תמיר להביא תלוי מאוד אז צריכה להיות רק עליו ותמיד איתו כדי לדעת תדריכי את זה שזה לא נכנס נכון. מי הייתה איתך? שום דבר לא היה יפה שם. שלרק שהרמה שלה מכוערת, לא ראיתי את זה, לא הייתי צריכה רק להרגיש אותה. לא? אתה כניסה להחליף אותה? חשבתי שלא, הוא עניין... תניר, רוצה לקפוץ את הסוף? כן. וואו, אני אעשה על זה, אני לא מסמכת. יש תפחת ללמוד את זה אחר כך? 5 שקלים לכל מי ששומר אצלי את הטלפון ואת הסיגרת שלו. זה כבד. הלו. 5 שקלים לקופסה, 10 שקלים לטלפון. למדת לי. בטח. אוקיי. תדלת. בסדר, נכון. אתה רוצה להגיד לי ש... אני אסתנן, אבל אסתנן. הוא קצת דז. זה לא משנה. זה משנה. לא? הייתי באוויר, הייתי ככה. רגע, באיזה רגל את? יאללה, מישהו רוצה להחליף את רצה קצת? יאללה, עוד קצת תחמם את הסוסים, להזיז אותם בקאנטר. אני יכול? יאללה, גיא, זנק. תנסו לא לדרוס אחת את השנייה, הבנות. יודעת כאילו אני...